שלום חברים, ברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של סלמתק. אני שמוליק, והמוצר שנראה בסקירה הפעם זה השואב השוטף הרובוטי יופי X10 Pro Omni. מדובר בעצם בשואב שוטף רובוטי שיכול גם לשאוב את הבית, גם לשאוב ולשטוף באותה פעולה, כל מיני קומבינציות שאתם יכולים לבחור, ולמעשה הוא מגיע שואב רובוטי עם עמדה שבעצם עושה הכל עבורו. אז בואו נראה מה יש בעמדה, אחר כך נראה מה יש בשואב הרובוטי, אחר כך נעשה איתו כמה בדיקות. אז בואו נתחיל מהעמדה. בעצם בעמדה יש לנו זוג מיכלים של מים גדולים. זה מיכל המים הנקיים. בפנים אנחנו שמים מים ונוזל שטיפה. זה מיכל המים המלוכלכים, ואליו בעצם מגיעים כל המים המלוכלכים אחרי שהשואב מנקה את עצמו בעמדה ומנקה את המטליות שלו. מאוד נוחים לפתיחה ולריקון וגם למילוי. וכאן בפנים יש לנו בעצם שקית. כל פעם שהשואב חוזר לעמדה יש בתוך השואב מיכל של אבק, פסולת יבשה. כל הפסולת היבשה שהוא אוסף בבית הוא מכניס לתוך המיכל הפנימי שלו, וכשהוא חוזר לעמדה הוא מעביר את כל הפסולת מתוך המיכל הפנימי שלו לתוך השקית הזו. זה בעצם נקרא פעולה של ריקון פסולת אוטומטית. כל הלכלוך עובר לתוך השקית הזו, היא שקית חד פעמית, מספיקה לכ4 חודשים, וכל פעם שהשואב חוזר לעמדה הוא בעצם מרוקן את עצמו לבפנים, ככה שלכם אין בעצם את הפעולה המעיקה הזאת של לרוקן את הפסולת כל הזמן. פעם ב4 חודשים זורקים את השקית הזו לפח ושמים אחת חדשה במקום. בואו נחזיר את המיכלים חזרה למקום ונעבור לחלק התחתון של העמדה, נראה מה יש לנו שם. טוב, אז כדי לראות מה יש בעמדה אני אוציא את השואב הרובוטי מהעמדה, שים אותו בצד. וזה החלק שבו בעצם יושב השואב הרובוטי בזמן שהוא נמצא בעמדה. כאן הוא מתין את עצמו, כאן הוא מנקה את המטליות שלו. החלק הזה נשלף בצורה נוחה ובקלות. אפשר לשטוף אותו בכיור פעם בחודש, חודשיים בערך, כדי לנקות את כל הלכלוך שמצטבר בו, אבל באופן כללי שימו לב איזה עמדה נוחה ופשוטה יש לכם פה. יש עמדות שאי אפשר בכלל לפרק את החלק הזה וצריכים להתכופף כדי לנקות. כאן הכל נשלף, הכל זמין. אפשר לראות שכאן יש חלקים שעליהם בעצם השואב מנקה את המטליות שלו בצורה יותר טובה בגלל שהם לא חלקים. ככה זה מסיר טוב יותר את הלכלוך מהמטליות. אז בעצם החלק הזה יושב כאן, בפנים, והשואב יושב בפנים, מתאים את עצמו, מנקה את המטליות, מרוקן את מיכל הפסולת כמו שאמרתי, ממלא לעצמו מים ובעצם מוכן לעבודה של ניקיון הבית. וזה השואב הרובוטי, זה היופי X10 Pro Omni. אפשר להפעיל אותו מהאפליקציה כדי לקבל את חוויית השימוש המושלמת איתו. אפשר גם להפעיל אותו בצורה מהירה דרך הכפתורים שיש לו כאן על גבי השואב. כפתור חזרה הביתה, כפתור הדלקה וכיבוי, וכפתור של ניקוי אזור ספציפי או נעילת כפתורים, כאילו נעילת ילדים, שהילדים לא ילחצו ויפעילו אותו בטעות. המכסה העליון שלו נפתח, בפנים יש לנו את מיכל הפסולת שאמרתי לכם מקודם, שאליו הוא אוסף את כל הפסולת מהבית. אני ביטלתי כרגע את ריקון מיכל הפסולת כדי שתראו כמה הוא אסף לאחרונה אצלי בבית. רואים שזה מלא. אם אני אפעיל אחר כך מהאפליקציה את ריקון הפסולת האוטומטי, הכל יעבור בעצם לשקית. כאן למעלה יש לנו חיישן לייזר, בעצם איתו הוא ממפה את הבית. השואב יודע ומכיר כל אזור בבית ממש על רמת המילימטר, יודע איפה הוא נמצא כל הזמן, וכך הוא יודע בעצם לנווט בין החדרים שיש בבית, וכך תוכלו בעצם גם לשלוח אותו לכל חדר שאתם רוצים, לכל אזור ספציפי שאתם רוצים, מה שמבטיח בעצם שהוא לא יפספס שום אזור שהוא מנקה בבית. בחלק הקדמי של השואב יש מצלמה ותאורת לד שנדלקת באזורים חשוכים. אין גישה למצלמה דרך האפליקציה, אבל השואב יודע ורואה חפצים על הרצפה, הוא יציג לכם אותם גם על גבי המפה. זאת אומרת שאם יש גרב למשל על הרצפה, נעל, כבל חשמל מסוים, הוא ממש יראה לכם אייקון של הדבר שהוא ראה על הרצפה על גבי המפה. ככה בעצם תוכלו לדעת אם יש לכם למשל צעצוע מסוים מתחת לספה, אם הכלב עשה קקי באזור מסוים בבית וכדומה. אז יש לנו כאן מצלמה שכמו שאמרתי עוזרת לנווט. יש חיישנים נוספים בצדדים, יש במפר מקדימה שבעצם מונע
פגיעה ברהיטים רגישים למגע, חיישן צד, חיישן קרבה לקיר. בחלק האחורי יש לנו את המגעי טעינה, את הפתח מילוי של המים מאחורה, וכאן בצד יש לנו את מיכל הריקון פסולת אוטומטי, כמו שאמרתי לכם, שהשואב מעביר את כל הלכלוך לתוך השקית. זה מתבצע דרך כאן. בואו נהפוך אותו ונראה מה יש למטה. בחלק התחתון של ה-Eufy X10 Pro Omni יש לנו מקדימה את הגלגל שעוזר לו לנווט ברחבי הבית. יש מסביב חיישנים מוני נפילה מגובה, כדי שאם יש לכם בבית קומה נוספת, מקום גבוה או משהו מסוים שהשואב עלול ליפול ממנו, השואב יודע לזהות את הגובה ולא ייפול, הוא יעצור לבד, אז אין לכם מה לחשוש לגבי זה. באמצע יש את המברשת הראשית, אפשר להוציא אותה החוצה בקלות, כמו שאתם רואים. נסגור את זה. כאן בצד יש את המברשת צד, שבעצם מנקה את הלכלוך ועוזרת לו להיכנס לשאיבה דרך המברשת הראשית. בצדדים יש לנו גלגלים מסיביים וחזקים למעבר מכשולים של עד 2 סנטימטרים. ובחלק האחורי יש לנו את זוג המטליות המקרצפות. זוג המטליות המקרצפות האלה בעצם שוטפות את הבית, הן מסתובבות במהירות, לוחצות על הרצפה בעוצמה חזקה, מקרצפות אותה, וכל פעם שתגדירו לשואב הוא בעצם יחזור לעמדה, ינקה אותם ויחזור לשטיפה חזרה. כמו שאתם רואים, המצב שלהם כאן אחרי מספר שטיפות אצלי בבית, הוא כבר אצלי בבית מעל חודש של עבודה, פשוט מעולה. המטליות האלה גם עולות ויורדות למעלה ולמטה, זאת אומרת שאם השואב מזהה שטיח, יש לו כאן מקדימה חיישן אולטרסוני לזיהוי שטיחים, וברגע שהשואב מזהה שטיח הוא גם מגביר אוטומטית את עוצמת השאיבה, וגם יודע להרים את המטליות האלה לגובה. זאת אומרת שהוא לא ירטיב לכם את השטיחים, וכשהוא ירד מהשטיח הוא יוריד את המטליות חזרה וישטוף את הרצפה. אתם יכולים כמובן גם להגדיר לו לשטוף חדר מסוים בבית ולא לשטוף חדר אחר. כל מה שתרצו, השואב יודע להרים ולהוריד את המטליות האלה, ובעצם לא ירטיב אזורים שאתם לא רוצים שהוא ירטיב. המטליות האלה מגנטיות ונשלפות החוצה בקלות. אם תרצו אחרי מספר שימושים אפשר כמובן לנתק אותם כאן מהפלסטיק. יש כאן סקוץ' שתקוע על הפלסטיק, אפשר לנתק אותם ולשים אותם בכביסה לניקיון, אבל כמו שאתם רואים המצב שלהם באמת פשוט מדהים לעומת מטליות אחרות שבדקתי לאחרונה בשואבים אחרים, ואחרי שימוש של חודש היו נראות קצת לא משהו, במילים עדינות. אז זה לא המטליות כמו שאמרתי. וסיימנו עם החלק התחתון של ה-Eufy X10 Pro Omni. אז בואו נשלח אותו הביתה כדי שיכין את עצמו לניקיון, ואחר כך נפעיל אותו כדי לראות איך בעצם הוא מנקה את הבית תכלס. מה שאתם רואים כאן עכשיו זו האפליקציה של ה-Eufy X10 Pro Omni. אני נכנס אליה, וכאן אתם רואים את המפה. אחרי שה-Eufy X10 Pro Omni סרק את הבית, הוא סידר לי אותו לפי חדרים. אני נתתי שם לכל חדר לפי מה שרציתי, לפי מה שקורה אצלי בבית. כאן אתם רואים את העמדה של ה-Eufy X10 Pro Omni, איפה הוא נמצא בבית ביחס לכל החדרים האחרים. ובעצם עכשיו אנחנו ניתן לו פעולה של לשטוף את המטבח כדי לראות איך הוא מנקה את המטליות, איך הוא יוצא לשטוף את המטבח, איך הוא חוזר ואיך בעצם הוא עושה את כל העבודה הזו. אם אני אלחץ לו כאן סטארט למטה, הוא בעצם ינקה את כל הבית. אני יכול לבחור לנקות את כל הבית, אני יכול לנקות חדר מסוים, כמו שאתם רואים בחרתי רום, ואז אני בוחר איזה חדרים אני רוצה שהוא ינקה, לפי איזה סדר. ואם אני רוצה אני יכול גם לשלוח אותו לאזור ספציפי. למשל, אם אני לוחץ פה על הלשונית זון, נפתח לי כאן ריבוע שאני יכול להגדיל ולהקטין, ואז אני יכול למשל לשלוח אותו ממש ספציפית לנקות את האזור הזה, שסימנתי כרגע על גבי המפה. אבל אני כרגע רוצה לשטוף את המטבח, אז אני לוחץ על רום, לוחץ על האזור של המטבח, ואני יכול לבחור לכל חדר בבית, כמו שאמרתי, עוצמת שאיבה, מידת רטיבות, ניקיון מהיר או ניקיון יותר עמוק, כל מיני אפשרויות. יש לכם כאן Customize Mode, ואז אתם בעצם בוחרים מה אתם רוצים. אתם יכולים לבחור ניקיון מהיר, ניקיון סטנדרטי או ניקיון עמוק. אני אוהב את הסטנדרטי. אתם יכולים לבחור לשאוב ולשטוף ביחד, לשאוב בלבד או לשטוף בלבד, אז כמובן שאני מעדיף ביחד. כמה פעמים אתם רוצים שהוא יעבור על החדר, פעם או פעמיים? פעם אחת מספיק לנו. עוצמת שאיבה, יש לכם כאן 4 עוצמות לבחירה, אני אוהב את הטורבו. ומידת רטיבות, יש לכם כאן למטה
לואו, מדיום והיי, אז כמובן שאני מעדיף מידת רטיבות הכי גבוהה, כי אם כבר שוטפים אז שוטפים. האפשרות האחרונה זה edge hanging mopping, זאת אומרת שהשואב יסתובב עם החלק האחורי שלו כדי לנקות גם צמוד לפאנלים של הקיר. אתם יכולים לבחור את זה אם אתם רוצים, אתם יכולים לבטל את זה אם אתם לא רוצים, כי זה כמובן לוקח גם יותר זמן. אנחנו נבחר שהוא יעשה את זה כדי לראות איך זה עובד. וזה הכל בעצם. עושים כאן למעלה V, מאשרים את זה. וכל פעם שתפעילו אותו לשטוף את החדר הספציפי שהגדרתם, הוא יזכור את זה ויעשה את זה לפי אותם הגדרות. כמובן שאתם יכולים לשנות את זה מתי שתרצו. אם אתם לא רוצים, יש לכם גם אפשרות של סמארט מוד, כמו שאתם רואים. אם אני אפעיל את הסמארט מוד, אז בעצם השואב ינקה את החדר לפי מה שהוא חושב. אם הוא ירגיש שהחדר מלוכלך מדי, אז כנראה שהוא ייתן לו יותר רטיבות, יותר עוצמת שאיבה וכדומה. אני פחות אוהב את ההגדרות האלה, אני אוהב הגדרות שאני מגדיר לעצמי. הגדרנו הכל, חזרנו אחורה. בואו נלחץ סטארט ונראה מה קורה. אז כרגע הפעלנו את השואב הרובוטי לנקות את המטבח, והוא מתחיל לנקות את המטליות. אפשר לשמוע את המשאבה עובדת ומזרימה מים. הוא בעצם לוקח מים עכשיו ממיכל המים הנקיים, ממלא את המיכל שבתוך גוף השואב הרובוטי, שוטף את המטליות, ותכף הוא יצא לעבודה. כאן על גבי העמדה יש לכם נורית שדולקת בצבע כחול בהיר, כל עוד יש במיכל המים הנקיים מים. ברגע שהמים נגמרו, זה יראה לכם בצבע אדום. אפשר לראות שהמטליות שלו עדיין באוויר, הוא לא נוגע ברצפה עם המטליות. רק כשהוא יגיע לחדר שהגדרתי לו, הוא יורד את המטליות ויתחיל לשטוף. זהו, הגענו לאזור של המטבח, ואתם רואים, הוא הוריד את המטליות, מתחיל לקרצף את הרצפה, המטליות מסתובבות במהירות, ובעצם הוא שוטף את הרצפה כרגע. בגלל שהגדרתי לו שטיפה צמוד לפאנלים של הקיר, אז הוא כל כמה סנטימטרים שהוא נוסע קדימה, הוא בעצם עושה חצי סיבוב עם החלק האחורי כדי להגיע לפאנלים של הקיר. כאן זה לא קיר כמובן, זה המקרר שלי, אבל ברגע שהוא יגיע לפאנלים, תכף תראו, הוא עושה חצי סיבוב כדי לנקות כמה שיותר קרוב אליהם. כרגע אנחנו רואים את ה-Eufy X10 Pro Omni שוטף צמוד לפאנלים של הקיר, כי זה מה שהגדרתי לו באפליקציה. כמובן שהשיטה הזאת לוקחת יותר זמן משטיפות יותר מתקדמות של שואבים שיודעים להוציא החוצה את המטליות של השטיפה, אבל משואב עם תג מחיר כמו שלו, ה-Eufy X10 Pro Omni לפי דעתי עושה עבודה מעולה, במיוחד שמסתכלים עליו כמוצר עם המון פונקציות אחרות, ולא רק שטיפת צמוד לפאנלים של הקיר, הוא עושה גם המון דברים אחרים, ולפי דעתי זה מספיק לחלוטין, בטח ובטח בתג מחיר שלו. אפשר לראות שגם צמוד לרגליים של כיסאות וכל מיני עציצים שיש לי בבית, גם שם הוא לא מפספס, והוא יודע תמיד לעשות את החצי סיבוב הזה כדי לשטוף גם צמוד אליהם. חשוב שתזכרו כמובן שאפשר לבטל את הפונקציה הזאת, אני הגדרתי אותה כרגע שתפעל, כי חשוב לי להראות לכם איך הוא יודע לשטוף צמוד לכל מיני רגליים ופאנלים, אבל בכנות, בשטיפה היומיומית שביצעתי איתו, לא נתתי לו לעשות את זה, כי זה לקח יותר מדי זמן. תראו איזה יופי, הוא שטף את הרצפה כאן. כל עבר שטיפה אחידה ונקייה. הוא בעצם ככה עובר על כל הרצפה בבית בצורת שתי וערב, כדי לשטוף ולנקות הכל. כרגע השואב סיים לשטוף ולשאוב את המטבח, הוא חוזר לעמדה כדי לנקות את המטליות. בואו נראה איך הוא עושה את זה. הוא מסתובב עם החלק האחורי שלו,
ופשוט נכנס לתוך העמדה, שם הוא ישטוף את המטליות ולאחר מכן ייבש אותם עם אוויר חם. כרגע המטליות בעצם מסתובבות שם בפנים. העמדה מנקה את המטליות, את כל המים המלוכלכים שואבת לתוך מיכל המים המלוכלכים שכאן למעלה, לוקחת מים נקיים מהמיכל של המים הנקיים, ואם הגדרתם לשואב גם ריקון פסולת אוטומטית, הוא כמובן ירוקן את מיכל הפסולת האוטומטי לתוך השקית. כרגע הוא בעצם ריקן את כל מיכל הפסולת הפנימי שלו אל תוך השקית שנמצאת בעמדה, וזה בעצם הפעולה של הריקון פסולת אוטומטית. אז בואו נראה ביחד עד כמה הוא הצליח בצורה טובה לרוקן את מיכל הפסולת שלו. נוציא את מיכל הפסולת. אתם יכולים לראות שהמיכל ריק לגמרי. היכולת זיהוי מכשולים נמוכים של ה-Eufy X10 Pro Omni פשוט מדהימה, כמו שאתם רואים, גרביים על הרצפה, עפרונות שבדרך כלל הילדים שלי משאירים על הרצפה בבית, מחקים, כל מיני צעצועים קטנים, הוא יודע לזהות בצורה פשוט מושלמת. הוא לא נתקע בשום דבר, אפילו פקק ששמתי לו על הרצפה, תכף אתם תראו, הוא יודע לעקוף אותו ולא להתקע בו, לא לשאוב אותו פנימה, פשוט מדהים. טוב, אז כמו שאתם רואים, עשינו פה קצת לכלוך. יש פה כתמים של קפה על הרצפה, חלק מהם כבר התייבשו, חלק לקראת ייבוש. כתמים בכלל לא נעימים. הפעלנו את ה-Eufy X10 Pro Omni לנקות את האזור הזה, בשטיפה כמובן. בואו נראה איך הוא מתמודד עם כתמים של קפה. השואב נכנס לאזור שאותו הוא צריך לשאוב ולנקות. ברגע שהוא מגיע לאזור הוא מוריד את המטליות למטה לרצפה. כמו שאתם רואים הוא מתחיל לשטוף את הרצפה, הרצפה מתחילה להיות רטובה, ותכף נראה איך הוא מתמודד עם הכתמים שיש על הרצפה. אז קודם כל הוא יקיף את האזור שאליו הוא נכנס, זאת אומרת ייסע מסביב, ורק אחר כך ינקה את האזור שבפנים. כרגע הוא סיים להקיף את האזור ועכשיו הוא יתחיל לנקות בחלק הפנימי של האזור הזה. המטליות לוחצות על הרצפה בזמן השטיפה, משקל של 1 קילוגרם על הרצפה זה משקל מאוד חזק. כמו שאתם רואים כל אזור שהוא עבר כמעט נקי לחלוטין, אבל בואו נראה בסוף מה התוצאה ואיך יוצאת העבודה שלו. הוא מתמודד עם זה בקלי קלות. גם הכתמים היותר יבשים, במעבר אחד עליהם פשוט מצליח להסיר אותם בצורה מדהימה. אם מקודם הוא עבר לאורך, עכשיו הוא עובר לרוחב, כדי לנקות גם מהכיוון השני, כדי שיהיה לנו ניקוי עוד יותר טוב. איזה יופי.
כרגע ה-UFI X10 Pro Omni סיים לשטוף את האזור שהגדרנו לו. הוא הולך חזרה לעמדה. שימו לב שהוא הרים את המטליות, הוא לא מלכלך לנו את הבית עם מה שהוא ניקה. הוא ייכנס לעמדה ושם הוא ינקה את המטליות, ישטוף אותם עם מים נקיים, ישאב את המים המלוכלכים למיכל המים המלוכלכים שיש לו שם בעמדה, ובסיום גם ייבש את המטליות עם אוויר חם. Few moments later. Finished washing mops. Start drying mops. כרגע השואב בעצם סיים לשטוף את המטליות, ועכשיו הוא מתחיל בייבוש. אז אני רוצה רגע לעצור אותו כדי להראות לכם את המטליות, איך הן נראות אחרי הניקוי שלו. אני אעצור אותו, נמשוך אותו החוצה. לא כל כך נעים לו, אבל שיתמודד עם זה. בואו נראה. מטליות די נקיות, אני לא רואה עליהם לכלוך מסוים. אחרי הייבוש נוכל לראות אותם במצב יבש ולראות איך הן נראות, אבל בכל מקרה הוא ניקה אותם בצורה מעולה, הן לא מלוכלכות מכתמי קפה. זו העמדה שבה הוא ניקה אותה, זה החלק המחוספס. בואו ניתן לו להשלים את הייבוש. אם נכנסים להקלטה של המסך, אז אתם יכולים לראות ששלחתי אותו למטבח, לאזור מאוד ספציפי, והוא עבר על האזור הזה פעמיים, בצורה של שתי וערב, מכל הכיוונים, ושטף אותו כמו שצריך. וכרגע המטליות, כמו שאתם רואים כאן, האייקון הזה, זה אומר שהם כרגע במצב של ייבוש עם אוויר חם. הוא בעצם סיים את העבודה, והוא כרגע רק מייבש את המטליות. ל-UFI X10 Pro Omni יש מנגנון שיודע להתמודד עם פרווה ושיער. המנגנון הזה בעצם יושב כאן על הרולר הזה, על המברשת הזו. אם אנחנו נוציא אותה, אפשר לראות שמתחת לפלסטיק הזה יש כאן סוג של מסרק שבעצם אמור למנוע משיער להתלפף על הרולר. אז אנחנו כרגע נפזר קצת שיער בבית, נפיל את השואב ונראה איך הוא יודע להתמודד עם הדבר הזה. פיזרתי על הרצפה כמות די גדולה של שיער סינתטי ארוך, כדי לנסות לדמות כמה שיותר פרווה של כלב גדול או בעל חיים אחר עם פרווה ארוכה ושהוא גם גדול. כמו שאתם רואים, על כל שטח הרצפה פיזרתי את זה. עכשיו נפיל את ה-UFI X10 Pro Omni ונראה איך הוא מתמודד עם זה. אני אעצור אותו כדי לראות כרגע מה נתפס לנו ומה לא ברולר. בואו נראה למטה מה נתפס, אם בכלל נתפס. אוקיי, אז חלק מהשיער כן נתפס ברולר, אבל כמו שאתם רואים שמתי כמות מאוד גדולה על הרצפה, אז יחסית זה נקרא בסדר. לדעתי 80% מהשיער נכנס לתוך מיכל הפסולת. בואו נסתכל בפנים ונראה מה קורה באמת בפנים. כן, כמו שחשבתי, רוב השיער נכנס למיכל הפסולת. המנגנון הזה עובד, המנגנון של הסרת השיער, לא ב-100%, אבל עובד 80%. השואב הרובוטי השוטף, UFI X10 Pro Omni, היה אצלי בבית בשימוש כחודשיים, בהם הוא עבד וניקה כל אזור שהגדרתי לו בצורה ממש טובה. הוא עבר מכשולים, לא נפל ממקומות גבוהים, וגם מחדר הממ"ד נכנס ויצא די בקלות. הניווט שלו מעולה, הוא לא פספס שום חדר, וגם עם מכשולים ממש נמוכים, לא הייתה לו שום בעיה. גרביים, צעצועים או כל דבר אחר שתשאירו על הרצפה, הוא יודע לזהות הכל ופשוט נמנע מלגעת בהם. הייתי נזהר ואומר שהוא עושה את זה אפילו טוב מדי. ופה אנחנו בעצם מגיעים לכמה דברים שקצת פחות אהבתי ב-UFI X10 Pro Omni, וחשוב שתדעו אותם. אז היו פעמים של לכלוך טיפה גדול מהרגיל, כמו הלייבש של בננה, הוא זיהה כמכשול ופשוט לא שאב אותו. כמובן שאפשר לקבות את הפונקציה הזאת של זיהוי מכשולים מהאפליקציה, אבל חשוב שתדעו את זה למקרה שהוא ישאיר לכם לכלוך על הרצפה, ואתם כמוני לא תבינו בהתחלה למה, עד שתבינו שהוא מזהה את זה כמכשול. האפליקציה הייתה לי מאוד נוחה לשימוש, עם המון הגדרות ושימושים, אבל הייתי שמח יותר אם היא הייתה תומכת בעברית. גם החיווי הקולי של השואב, אגב, כמו ששמעתם בסרטונים, לא כולל עברית. השטיפה של ה-UFI X10 Pro Omni מעולה, יש לו גם יכולת לשטוף צמוד לפאנלים של הקיר, אבל כמו שראיתם הוא עושה חצי סיבוב ולא מוציא את המטליות החוצה לשטיפה, כמו שאוהבים אחרים שיש היום בשוק.
עם כל הדברים האלה שציינתי עוד אפשר להסתדר. מה שהיה הכי קריטי בעיניי זה ההתמודדות עם פרווה ושיער, שאיתה UFI X10 Pro Omni התמודד, אבל לא בצורה מושלמת. אמנם מרבית השיער שנתתי לו לשאוב הגיע למיכל הפסולת בסופו של דבר, אך המנגנון שאמור היה למנוע ליפוף של שיער על המברשת פספס, ושיער כן הסתבך במברשת, מה שאילץ אותי בסופו של דבר לחתוך ולהוציא אותו בעצמי. אז אם אתם שואלים את דעתי בנושא, במידה ויש לכם בעיה רצינית של נשירת שיער בבית, עדיף לכם לחפש שואב רובוטי שיודע להתמודד טוב יותר עם פרווה ושיער. אבל אם זה לא המצב אצלכם ומדובר בנשירת שיער סטנדרטית, או אין לכם בעלי חיים עם פרווה ארוכה, ה-UFI X10 Pro Omni בהחלט השואב שכדאי לכם לקחת בחשבון. זה שואב רובוטי בתקציב בינוני שעושה עבודה מעולה, בניווט, מעבר מכשולים, שטיפה, ייבוש מטליות בעמדה, ריקון פסולת אוטומטית ואפליקציה מאוד יציבה וברורה לשימוש, שבסופו של יום פשוט עושה את העבודה בצורה אמינה ומאוד נוחה. אז הגענו לסוף חברים, וזו הייתה הסקירה המלאה שלי ל-UFI X10 Pro Omni. תודה שצפיתם והגעתם עד הסוף, ותודה כמובן ליבואן הרשמי המילטון ששלח לי את השואב הזה לסקירה. אם אהבתם את הסרטון, פרגנו בלייק וירשמו לערוץ היוטיוב שלי, זה עוזר לי להשיג מוצרים נוספים לסקירה בהמשך, ועוזר לכם לראות ולדעת איך הם באמת עובדים. אם יש שאלות או משהו לא היה ברור, אתם מוזמנים לכתוב לי כאן למטה או בקבוצת הפייסבוק שלנו. לינקים לרכישה ומידע טכני מלא יופיעו לכם כאן למטה מתחת לסרטון, כולל קופון סודי ושווה במיוחד. אז תודה רבה חברים, מקווה שנהנתם, יאללה ביי.